ברגל ימין. רפרזנטינג איסלנד, מעל מזרו. איזה רגע, גם לספורט הישראלית, ובטח לירדן ג'רמי, תראו את הבכי. עכשיו היא מבינה, עכשיו היא מבינה. יש לנו אלופת עולם בג'ודו. שואלים אותך מי אתה ומה אתה, מה אתה אומר? אני מוסלמי צ'רקסי, ישראלי. איך קוראים לך? חביב רסנתחו. פשוט. כן, קצת ארוך, אבל פשוט. כן. אף פעם לא התחבאתי ולא התכחשתי לאחד מה, בוא נגיד, תוויות שמודבקות עליי. נולדתי בארץ. אבא שלי שירת 30 שנה במג"ב. מי שקצת מסתכל מהצד יכול לראות משהו קצת שונה, כי אני חושב שאני יותר שקט, יותר מופנם. מהרגע שאני זוכר את עצמי, מגיל 3, אני במגרש עם אבא שלי, והייתי בועט בכדור עד שהייתי נרדם, ואז היו מביאים אותי הביתה ישן. זה משהו שאתה פשוט מכור אליו. בזמנו אז אבא שלי היה פה בקבוצה הבוגרת, והייתי יורד פה לשחק, כן. עד שהייתי נרדם והיו לוקחים אותי, הייתי פה. גול! עד גיל 8-9 חייתי פה, בכפר. בכיתה ג' סיימתי ללמוד פה, וכיתה ד' כבר התחלתי במודיעין, בגלל שאבא שלי שירת שם באזור. כשעברתי למודיעין שנה אחרי, בן סער היה משחק בהפועל, והגיע מצב שהוא כבר היה לו קשה עם ההסעות, אז רצו לעזור לו ואמרו לו, אולי יש לך מישהו ממודיעין שאתה חושב שכן יכול לבוא איתך. יום אחד שחזרתי מהשכונה, משחק כדורגל עם כדור ביד, בן ואבא שלו עצרו אותי ואמרו לי, אתה רוצה לבוא להיבחן בהפועל תל אביב? אמרתי, לא יודע, תשאלו את אבא שלי, מה שהוא יגיד לכם. ובאותה תקופה גם אבא שלי ניסה לקחת אותי למבחנים דרך צבי שריר, זיכרונו לברכה, במכבי תל אביב. אבל הוא היה בחול, והוא היה צריך לחזור איזה שבועיים, ודברים התגלגלו ככה שבשבועיים האלה הגעתי למבחנים בהפועל. המאמן של השנתון שלי אמר לי, תקפיץ כדור, הקפצתי כדור, אמר לי, תעבור אותי פעמיים, ואז הוא צעק, תכין לו את הכרטיס ליגה, אני רוצה שהוא ישחק בשבת, וככה זה התחיל. זאת אומרת שאם בן סער לא היה צריך טרמפ, היית היום במכולת עובד. או מקולת, או שיכול להיות שהייתי מגיע למכבי תל אביב. מכבי תל אביב מכירים את הסיפור הזה? שפיקששו אותך לשבועיים? אולי עכשיו הם ישמעו על זה. אני אוהב את זה, זה זה. בוא נגיד עכשיו כשאני יושב, כשאני בא לכפר, מה שמעניין אותי זה מתי אני יכול לרדת למגרש ולשחק, וזה משהו שהייתי עושה גם אם לא הייתי עובד בזה. וזה הכיף הכי גדול, שזה העבודה שלי וזה הדבר שאני הכי אוהב. הצעות מרוסיה היה לי מכל ה... בוא נגיד, 6-7 קבוצות הראשונות. אני ידעתי שאני הולך לצאת עסקה, למרות שהצעות כספיות היה לי יותר טובות במועדונים אחרים, אבל שוב, הבחירה הייתה איפה אני אוכל לממש את עצמי. אני בכפר קמה, אני בריחני, אני ביברס נתחו הפשוט, הילד שגדל איתם, אני לא מישהו אחר. הכבוד והתמיכה, ואתה יכול לפעמים להגיע פה ביום של משחק ואתה לא תראה אף אחד בחוץ, כולם בבית פשוט יושבים ורואים, מהילדים הכי קטנים עד הנשים הכי מבוגרות בכפר. זה משהו מאוד מחמם את הלב. אני רוצה שידעו שכן יש צ'רקסים. וכן ידעו מי אנחנו, ולא יגידו, אוקיי, הם מוסלמים, הם ערבים, הם דרוזים, הם צ'רקסים, זה מוסלמים, צ'רקסים, זה משהו בפני עצמו, צריך לדעת ולראות מי אנחנו. ימי שלישי זה המחליף. פחות מרשים. כן, הוא מרשים. ימי שלישי זה יום מנוחה.
אתה מתפלל בדימאס? כן. כל יום? 5 פעמים בי. ימי שישי אני... בתפילה של הצהריים אני בא לפה, אבל... את השאר בבית. Inbound Pesaro, the Silva, 2:56:29, she stopped the clock. נולדתי וגדלתי בקיבוץ ישראל. כנראה שנולדתי עם סיבוך של כלי דם בחוט השדרה. ובגיל 3 חודשים, כתוצאה מהסיבוך הזה, היה לי דימום בגב. גובה הפגיעה שלי הוא בערך מפה ומטה, למרות שאני לא יכולה להזיז את הרגליים, יש לי תחושה. אז אני מרגישה את הרגליים, אני מרגישה כאב, אני מרגישה. בקור שלי, זה הסביבה שלי. גם אם באמצע הדרך אני הולך לשוטט בערים, אחר כך אני תמיד אמצא את הדרך הביתה. אחד הפלוסים הגדולים של גדול בקיבוץ היה שלא הרגשתי שונה עד גיל מאוד מאוד מאוחר, כי גדלתי בקבוצת ילדים שגדלה איתי מגיל 0, ובגלל שהם גדלו איתי מגיל 0 אז הם לא ראו אותי כשונה, כי זה היה משהו שמאז הם תמיד היה שם. ואז רק כשיצאנו מחוץ לקיבוץ, לבית ספר מחוץ לקיבוץ, והכרנו ילדים אחרים, אז פתאום היה את ה... מה קרה לה? למה יש את הכיסא גלגלים? ואז פתאום הרגשתי יותר שונה, ואז היה את הקטע הזה של איך זה נראה. כאילו שפתאום אני נראית נורא שונה. את ההורים שלי מביאים אותי לבריכה פעם ראשונה בגיל 5, כאמצעי שיקומי יותר מהכל. ומלמדים אותי לשחות, ואז אני מתחילה להתחרות ונוסעת כבר לתחרות בינלאומית ראשונה לילדים בגיל 12, ותחרות בינלאומית למבוגרים כבר, לבוגרים בגיל 13. אבל רק אחרי אתונה, אחרי האולימפיאדה הראשונה שלי, פתאום הייתה את השאלה הזאת של, אוקיי, אז מה אני עושה פה? רגע, מה... כי הכל... כאילו עד אותו רגע היה עניין של זרימה. כאילו הייתי ילדה שהמשיכה עם הכיוון, עם המסילה שנבנתה לה. ורק אחרי אתונה פתאום היה עניין של, רגע, אז אני בחרתי את זה? או אולי עכשיו זה השלב שאני צריכה באמת לבחור את זה. וואו, איזה תרגיל מטורף, איזה יופי. ותראו את ירדן, דגל ישראל. ‫בפעם הראשונה לישראל, ושני ארסקו, ‫הרבה קרדיט גם למאמן של ירדן, ‫שהייתה באמת לאורך כל הדרך. ‫שהייתי בת 3, ואני זוכרת את זה, ‫ואני באמת לא זוכרת דברים שהייתי ילדה, ‫אבל את זה אני זוכרת, ‫והייתה אולימפיאדה ב-92, ‫אז הייתי עם אמא שלי מול הטלוויזיה ‫ואמרתי לה, ‫אמא, איך קונים כרטיס לאולימפיאדה? ‫אז היא אמרה לי, ‫לא קונים כרטיס לאולימפיאדה, ‫צריך לעבוד מאוד מאוד קשה ‫כדי להגיע לשם. ‫וזה משפט שמלווה אותי עד היום. ‫אני לא שוכחת את זה, לא שוכחת את זה. ‫התחלתי בגיל 6 ג'ודו. ‫הסטודיו היה של דודה שלי, ‫זה היה סטודיו לבלט. ‫מקום הלמעלה היה בלט, ‫ולמטה היה ג'ודו, ‫ואני הייתי בבלט. ‫בן דוד שלי אמר לי, ‫בואי לג'ודו, ‫אז החלפתי בגיד גוף לחליפת ג'ודו. ‫ומאז התאהבתי בספורט הזה. הג'ודו הוא, זה פשוט הדליק אותי, וזה עדיין מדליק אותי. אתה יכול להוביל בבוזארי, יוקו, יש לך 3 אנשים, בום, מפה נגמר. זה משהו שתמיד מסחף אותי. וואי, כל הכוכבות הגדולות פה, בסדר לכולם. הכל בסדר? מה? מי זאת? כשתהיו אלופות, אני רוצה איתכם תמונה גם. בסדר? בואי לפה, בואי לפה. שיהיה לכם בהצלחה. ביי. אני חושבת שאני די תחרותית. סבתא, בואי איתי לנת נדור. איפה? בואי. שם. אוקיי, תחרות, 3, 4, זה. הסתכלתי על הקטעים של הילדות, ואז אבא שלי אומר לי, מה זה? איזה תחרותית את? כאילו, הם גם ראו את זה, וכנראה שבתור ילדה כבר זה התחיל. עכשיו יהיה הרבה יותר. כן, דפה, עכשיו אני יורדת.
מאוד אוהבת את כל התחכום שמאחורי זה. שאם לדוגמה אתה, אני גורמת ליריבה שלי לחשוב שאני עושה משהו אחד ובעצם עושה משהו אחר, אז מבחינתי כאילו זה, אין, זה אדיר. תחשוב שאתה יכול בידיים שלך לעבוד על מישהו, לתחכם אותו, ובסוף נצח. זה, לא יודעת, אותי זה מדליק.